Welcome to Ziuri Gardens, Crown Plaza, Batumi. These tranquil 21st century apartments provide an opportunity for everlasting relaxation. It features a spa and fitness center, indoor and outdoor swimming pools, restaurants, basketball playgrounds, a kids space, and more. The first balneological resort that is also a multifunctional residential complex. Ziuri Gardens is the best and most reasonable investment in the future. היי, גם אני קניתי דירה בקראון פלאזה בתומי דרך חברת אלסון גרופ. הדירה עלתה כבר בעשרות אחוזים לרגע הרכישה. שיהיה בהצלחה. ראיתי כמה פרויקטים. ברגע שהגעתי לפרויקט של הקראון פלאזה, באמת, כאילו, אתה יכול לראות את איכות הבנייה, את המיקום המטורף, פשוט עסקה שווה. כמה הרווחתם? 10,000 דולר, בפחות מחודש. בסופו של דבר החלטתי לבוא לטוב ביותר לקראון פלאזה. ראיתי אנשים שיודעים את העבודה, שמשווקים את זה בצורה יוצאת מן הכלל, אמינים, אמינות, מקצועיות. ברוך הבא. אנשים אמינים, כדאי לכם לבוא וכן לשמוע ולהתעניין. אתם תרוויחו. תודה רבה חברים. תבואו ותקנו, אתם תרוויחו בגדול.